אז אוסילציה, כמו שאמרנו, זה בעצם הבהוב, for lack of a better word בעברית, הבהוב בתדר מאוד מאוד גבוה של האטום, של חלקיקי האטום, שבעצם יוצרים את התנועה הטורידיאלית, ובכוונה שמתי כאן תמונה של כדור דיסקו, כי זה ממש כמו ההבהוב הזה של, של כדורי דיסקו, שהאור כאילו צץ ונעלם, צץ ונעלם, וגם האטום הוא בעצם צץ ונעלם, צץ ונעלם, צץ ונעלם, חוזר מהמציאות הבלתי מגולמת למציאות המגולמת. כל זמן נע בין המקומות האלה, ובעצם אחד הדברים שנסים הרמיין אומר, זה שהיקום הוא כמו מערכת זיכרון פעיל של קונן קשיח. הגלים, כן, היקום, השדה שבמציאות הבלתי מגולמת, הוא בעצם מחזיר את המידע לאחורי הקלעים של המציאות, ואז עם הידע החדש חוזר ויוצר את עולם החומר וחוזר חלילה. וככה בעצם נוצרת האבולוציה. ויותר מזה, האוסילציה היא לא רק סתם הבהוב של האטום, כמו שאורות מהבהבים, אלא זה הבהוב טורודיאלי. אז מה זה אומר? זה אומר שההופעה וההיעלמות, לפי בוהם, כן? שדה המופע וההיעלמות, הוא בעצם מתרחש בדינמיקה טורודיאלית. מה זה אומר? שזה מין תנועה כזאת של קומפרסינג לבפנים, אוקיי? הכל מתקמפרס בצורה כזאת רב-כיוונית לנקודה יחידה, ואז חוזר החוצה. זאת אומרת, זה התקפלות והתרחבות בצורה טורודיאלית. צריכות לדמיין את זה?